ככה המורים המטומטמים האלה עושים עליי ניסויים במוח עם, השל... עם השבב הסוסית הכושל והעלוב שלהם שעושה גירוי ודקירות חיצוניים מרגישים שזה משהו זר לראש מרגישים את זה גם בלי שזה עושה גירוי ודקירות וזמזום עוצמתי לתוך המוח אז המטומטמים האלה עושים עליי ניסויים עכשיו שאני משתמש במחשב בעל כורחי והם ממני לישון, ניסיתי עוד פעם ללכת לישון בארבע וחצי אז הם מנסים עוד פעם לאלץ אותי לישון אל תוך זמזום עוצמתי בתוך, במקום אל תוך שקט, תופת, ככה <זזזזזזז> בתוך המוח, הם עשו שככה כל פעם יהיה לי, עד סוף החיים שלי אחיות האדם האלה מחללי צלמו של האדם ואחרי שאני נרדם הם מגבירים את זה עוד יותר ומשאירים את זה ככה לאורך כל הזמן השינה שלי ומירים אותי שוב ושוב ושוב תוך שלוש או ארבע שעות הם מאונימים לי שינה כדי שאני שוב ושוב ארדם אל תוך הסמסום העוצמתי הזה שבמצב רגיל אי אפשר אה, להירדם אליו וגם כשמנסים להסוות את הפעילות של שבב הסוסית הכושל גם אז עושה סמסומים בתוך המוח עם ארשמם ושם שיחה מטומטמים לא סתם קראתי לזה שבב הסוסית <laughs> חיות אדם בהמשך לכל מה שסיפרתי בשעה ארבע וחמישים יום ראשון, גם הם עולים ממני שינה, גם העירו אותי מהשינה וכל מה שסיפרתי וגם הם עושים עלי ניסויים בכפייה, במוח, שאני בעל כורכי ער ויושב מול המחשב בהמשך לכל מה שסיפרתי, עם אך שמם ושם שכרם וגם על הברך, שמאל, בלי שקיבלתי אף מכה, יש לי כאבים ואני בקושי הולך איתה, איזה משהו בפיקה של הברך בש... שמעולם לא היה לי שם שום בעיה ואותו דבר יד ימין כבר כל שבוע שעבר, וגם עכשיו עדיין עוד לא חזרה לעצמה. גם כן בלי שקיבלתי אף מכה. ויש בה שתי שבבים, אחד באצבע הזאת ואחד באגודל, שמתנפחים ועושים דקירות. אז אני כמעט בטוח שגם מדובר, גם בברך וגם בזה, אני כמעט בטוח שגם מדובר בעוד איזה שבבי סוסיתא שלהם.